המוקיון הזה בן גביר. אפילו המנהיג הנערץ עליכם, טראמפ, פתאום הוא מתנגד לסיפוח. אין ריביירה, אין בוננזה, יש מציאות שבה כל העולם, יותר מ-150 מדינות, מכירים בפלסטין ובמדינה פלסטינית. חוץ מכם. תודה רבה. אני אתרגם את מה שאמרתי. أنا هنا لأؤكد باسم كل جمهورنا وزملائي النواب العرب وكثيرين من اليهود المعارضين للاحتلال أننا ضد هذه الاقتراحات، اقتراحات الضم. الحل الوحيد هو إنهاء الاحتلال وإقامة دولة فلسطينية عاصمتها القدس الشريف. شاء من شاء وأبى من أبى. מישהו מכם תומך בהצעה, הוא מצביע עם הפשיסט הזה. אל תצביעו עם הסיפוח כמו המוקיון הזה בן גביר. אני בצד הנכון של ההיסטוריה, אתם פסי